חגיגה של תוספות. מיני סופר אלונית, אלפי מוצרי סופר בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. זה לא סופר, זה מיני סופר. פותחים שנה בפול פאוור עם הדגמים העוצמתיים של אופל, גם בגרסאות חשמל ופלאגין הייבריד, ועכשיו בטריידין ותנאי מימון אטרקטיביים. אופל, בורן אין ג'רמני. חכו רגע, בית לא קונים טיק טק, היכנסו למדלן, לוח הדירות של הקונים, ותקבלו את כל המידע שאתם צריכים, גם על הדירה וגם על הסביבה. מדלן, הלוח של הקונים. מעדנות שמקפיצה אתכם ל-80s, במהדורה מוגבלת לשלגר פיצה מקפיצה, עכשיו ברשתות השיווק הנבחרות. סטודנטים, שומעים? מחשב נייד אסוס שבמבצע ב-2,999 שקלים בלבד, כולל מקלדת מוארת ומשלוח חינם עד הבית. בטח שפג!